התוכנית משודרת בחסות יציקלה, המשווקת יציקות בטון קלות בניחוח מזרחי. ועכשיו חדש, דני רובה, לאישור כל משטח. מאחורי כל גבר מצליח יש מערכת משומנת היטב, אבל בבית שם הוא מחביא את האישה. האישה שלי אישה טובה, יודעת מה המשמעות של אבא. היא לא תצא נגד בעלה, היא רוצה להמשיך לגור בצהלה. חושב עליה בימים ובלילות, לא שומרת תידה וגם לא קבלות. את סודותיי אני אצלה מפקיד, מה יהיה איתנו רק הזמן יעיד. כן רק הזמן לא האישה היא לא תעיד. אישה טובה, אישה מתוקה, יודעת שסייג לחוכמה שתיקה. אישה טובה זה אומר המון, היא בטח לא רוצה לחזור ללבוס זרגון. אישה טובה זה כמו האחות, תמיד שם לצידי לא מקליטה שיחות. חיים של אבא נאמנה, אם את רוצה לראות אי פעם את הקטנה. לומר ביי ביי ללקסוס הלבנה, לספר שאת מעצבת אופנה, ולא לחזור ולעבוד בתור זאת חטך קרנו. התוכנית משודרת במימון חשישליק, יצרנית שיפודים משני תודעה. חשישליק,